קורה חברים יקרים, כאן עדיאל בעוד סרטון חדש. היום אני הולך להראות לכם איך להשיג עוד דברים מהמפה הזאת. ראיתי הרבה דברים בטיקטוק שם, הרבה דברים באמת, וראיתי שאתם מתחילים לאהוב את הסרטונים של זה, אז אני הולך לעזור לכם ברמה, לא יודע, ברמה טובה. אז קדימה, בואו נתחיל בסרטון. כפי שאתם רואים, עכשיו הקובייה שלי עוד לא הרכבתי אותה עד הסוף, אני צריך עוד להרכיב. רגע, הלכתי לפה אני חושב. כן, הלכתי פה בדרך, בפרק הקודם. זה מה שאני. טוב, אז חברים, נכון, בפרק הזנו, שאם אתם לא ראיתם, פרק סודי, זה פרק הסודי, אז שם, כאילו זה בלייב, אז